וואי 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 וואי, איזה סרטון הדלפות הכנתי לכם, אתם הולכים להישאר פעורי פה, אבל שנייה לפני שהסרטון מתחיל, אתם קולטים חבר'ס? ב-18 לרביעי, זה עוד מעט קורה, נשארו כרטיסים בודדים לאירוע הגדול ביותר של השנה, פורטנייט נגד מיינקראפט, והפעם זה שונה כי אני שם ואני הולך לפרק שם את כל מיינקראפט, וחברים יקרים, אתם הולכים להיות איתנו גם על הבמה, כל כך הרבה יוטיוברים, כל כך הרבה פרסים, חניה חינם, הולך להיות אש חברים, החלטת אותו חולון, קישור לרכישת כרטיסים, קל למטה בתגובות, מי מנצח פורטנייט? או מיינקראפט, ובואו נתחיל. 25 דברים גדולים ומטורפים שעומדים להגיע למשחק בקרוב, אז כמו שאתם זוכרים, היה לנו את הקונצרט המטורף, גם של אריאנה גרנדה וגם של טראביס סקוט, זה היה באמת אחד האירועים הטובים. אז חבר'ה, לפי פורטנייט BR, ממש בקרוב הולך להיות לנו קונצרט מטורף של הזמרת ביילי אייליש. אז אם הולך להיות איבנט כזה, זה הולך להיות אחד המטורפים. בנוסף לכך, אני רוצה להגיד לכם שהזמר ג'ויס וורד, אם אני אומר את זה נכון, הולך להגיע לפורטנייט ממש בקרוב. אז חברים יקרים, כמו שאתם רואים כרגע על המסך, אנחנו רואים פחות או יותר איך הוא ייראה, זה אחד המטורפים, וכמובן יכול להיות גם שיהיה איזה אירוע מטורף שהוא גם יעשה, וזה הולך להיות אחד המטורפים. בנוסף לכך, זה לא הדבר האחרון, אני הולך לדבר איתכם על כל הבלימפס, בעצם הספינות חלל שעומדות להתפוצץ. אז יש לנו כבר הסתכלות ראשונה על The Daily Bugle, שעומדת לקבל שינוי גדול מאוד בקרוב. כמו שאתם רואים כרגע על המסך, מה שאנחנו רואים, חברים יקרים, זה את כל השינויים שעומדים לקרות שם בקרוב. אם תשימו לב טוב על המסך, תהנה, אנחנו רואים שהולך להיות שם קרב מטורף בין כוח ה-IO לבין כוח הסמן, שבסופו של דבר כוח ה-IO ירצו להשתלט על כל הבסיס המטורף של The Daily Bugle, ימים יגידו מה הולך לקרות שם. בנוסף לכך, מה שעומד להגיע לנו בקרוב למשחק זה את העגבניה המטורפת הזאת, שימו לב שאנחנו אוכלים אותה, היא מעלה לנו חיים ללא הגבלה, שימו לב, זה כמובן עד איזה 100 HP משהו כזה, היא נמצאת שם בזון וזה פשוט מעלה לו חיים, זה אחד המטורפים, ויכול להיות גם שנוכל לזרוק את זה על אנשים ונוכל להוריד להם HP, זה הולך להיות אחד המצחיקים. אז המפה מגלה לנו המון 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 סודות. אז כמו שאנחנו יודעים, המקום הזה בעצם זה האזור המסתורי של המפלצת. והמקום המטורף הזה קיבל עדכון ממש חדש בשבוע האחרון, ושימו לב מה יש לנו פה, את המסעית המטורפת של ה-POI. אז אני בהחלט יודע מה פורטנייט מתכננים לנו כאן בכל הדבר המטורף הזה, ושימו לב, זה קשור לעונה הקודמת. אז איך כל זה בעצם קשור לנו לעונה הקודמת? שימו לב לסוד המטורף, קוברט. כולנו חשבנו בעצם שבתוך קוברט קולומבו נמצא, ואני לא פוסל את האפשרות שעדיין הוא נמצא פה בפנים, אבל שימו לב לדבר המטורף שאני הולך להגיד לכם עכשיו. יש לנו פה את המחילה הזאת, זה מנהרה גדולה, ושימו לב שאם נסתכל לצד שני, אנחנו רואים גם מנהרה. אז השאלה שלנו, מה בעצם מתחבא מאחורי המנהרות האלה ולאן הן מובילות? אז שימו לב לדבר המטורף שאני הולך להגיד לכם, שימו לב איפה אני נמצא. אז כמו שאתם יודעים, פורטנייט עומדים להוסיף בקרוב מצב שהולך להיות פיר גיים. מה זה אומר פיר גיים? זה אומר משחק פחד. זה אומר שהם הולכים להוסיף כל מיני קולות, דברים מפחידים למשחק, ושימו לב למה שאנחנו רואים כרגע על המסך, זה בעצם החפירות מקוברט קאברן עד לאזור הזה וגם יותר. זה אומר חברים יקרים שפורטנייט, עונה קודמת אם אתם זוכרים, הם חפרו לנו מנהרות וגם פה היו כל מיני רעידות אדמה. זה אומר שכנראה חברים יקרים, המפלצת כאן תתעורר ממש בקרוב או בסוף העונה הזאת, וזה הולך להיות אחד הדברים המטורפים, והולך להיות פה כנראה גם POI גדול, שזה בסיס מטורף. אז שימו לב לאייטם שעומד להגיע למשחק והוא הולך להיות ממש מטורף. אז כמו שאתם יודעים שחבר מת, אנחנו לוקחים לו את הקארד והם מרימים אותו בבן הזה. אז כמו שאתם רואים כרגע על המסך, אנחנו רואים כרטיס חדש בעצם, שזה אומר שכנראה לא נצטרך להחיות את החבר דרך הבן. זה אומר שאנחנו ניקח את זה עלינו, כנראה אנחנו בזונים האחרונים או לא יודע איך זה הולך להיות, אנחנו פשוט הולכים להחיות חבר, לא צריך את הריבוד ועד הזה, וזה הולך להיות אחד המטורפים. בנוסף לכך, תנו לי לשמח אתכם בידיעה ממש מטורפת ששני סנייפר עומדים להגיע למשחק בקרוב, האבי סנייפר והאנטינג רייפל, אבל תנו לי להגיד לכם איזה משהו מבאס, האנטינג רייפל קיבל נרף מטורף וגם האבי סנייפר, אבל האנטינג רייפל, אם אתם זוכרים, בעירייה אחת לאדשוט לראש בעצם הוא היה הורג, עכשיו לצערנו הוא לא יהרוג בעירייה אחת לראש. נראה שפורטנייט באמת רוצים לשנות קצת את חוקי המשחק. חשבתם שזה הכל? אז תמתינו חברים יקרים, האוהלים עומדים לקבל שדרוג מטורף. כמו שאתם רואים, אנחנו יכולים להכיל פה נשקים, אז כנראה ממש בקרוב אנחנו נוכל לשים קמפייר או לקנות קמפייר בפנים, או מכונה שמשדרגת נשקים שעומדת לחזור למשחק, ופיקניק טייבל, יכול להיות שאנחנו נקנה את זה מתוך האוהל או נשים את זה בתוך האוהל, זה הולך להיות אחד המגניבים. אז כמו שאתם זוכרים, בתחילת העונה אנחנו ראינו את הטריילר המטורף של ספינות החלל שהן מנסות להשתלט על כל המפה, ובעצם הן בשליטות של ה-IO וכוח
7 מתחיל להפיל אותה ממש בקרוב. אז העונה מרגע לרגע תהפוך ליותר ויותר אגרסיבית. כמו שאתם זוכרים, בתחילת העונה היה לנו את הטריילר שאנחנו רואים את הספינות חלל מנסות להגיע לשליטה על כל המפה. אבל אל תדאגו, כוח השבע לא ייתן להם להשתלט על זה כל כך מהר. אז כמו שאתם רואים כרגע על המסך, אנחנו רואים מפה בעצם, והקווים הכחולים מתחילים לאט לאט להתפרס יותר לכיוון כוח האיו. זה אומר ששימו לב, חלליות עומדות להיהרס בקרוב, וגם טילטד עומדת להיפגע. אז במפה שאתם רואים כרגע על המסך, אנחנו רואים 3 איקסים, בעצם אלו המיקומים שעומדים להיפגע, ספינות חלל שעומדות ליפול. אנחנו רואים שזה ליד טילטד או בטילטד, ליד רוקי, וכמובן ליד דיילי ביוגל, אלה המקומות שכנראה עומדים להיחרב בהמשך העונה. אז לפי כמה הדלפות שאני יודע, אנחנו רואים את הטריילר של תחילת העונה, ואנחנו רואים פה את העירייה של השוטגן, ושימו לב, זה עדיין לא שוטגן שהגיע למשחק. זה אומר שבהמשך העונה אנחנו הולכים לקבל עוד שוטגן חדש, חוץ מהשוטגנים שיש לנו כרגע. אז אם אתם רוצים להתחיל לעוף במפה בלי להיות גיבורי על, אז תנו לי להגיד לכם שהג'טפק עומדים לחזור אלינו למשחק, ואנחנו הולכים למצוא אותם בתוך הספינות חלל שאתם רואים כרגע, וזה הולך להיות אחד המטורפים. הם הולכים לקבל כמה שינויים קטנים, אנחנו נוכל לראות תוך כדי שנהיה עם הג'טפק עלינו, כמו עם העונה של מנדולריאן, אם אתם זוכרים, בעונה הקודמת, וזה הולך להיות באמת נשק ממש ממש מטורף. אז עד עכשיו בעונה הזאת, אם היינו צריכים להוריד מבנים, היינו צריכים להשתמש או פצצות או בטנקים, אבל חברים יקרים, אחרי שנה או שנתיים, האיירסטרייק סוף סוף חוזרים לפורטנייט עם שינויים גדולים ומטורפים, אז בעצם שאנחנו נשתמש בזה, זה יוריד כפול נזק למכוניות ולבניות, אבל הנזק לבני אדם ירד, וזה לא הדבר היחידי. אז כמו שאתם זוכרים בסרטונים הקודמים שלי, אני הבטחתי לכם שה-LMG עומד להגיע לסיזן מספר 2 בפורטנייט, אז שאנחנו רואים במוד 0 בניות בטריילר החדש שיצא, אנחנו רואים בעצם את הנשק LMG שעומד להגיע אלינו ממש ממש בקרוב למשחק. לגבי אם הוא יקבל שינוי או לא, אנחנו כרגע לא יודעים, אבל אנטי גרייפל, אבי סנייפר, אייר סטרייק, כל כך הרבה דברים, ג'טפק שחוזרים לנו למשחק, וחברים יקרים, גם הסטאר וורס עומד לחזור לנו משחק. כן כן, אז כמו שאתם רואים כרגע על המסך, אנחנו אנשים די חלוקים לגבי הסטאר וורס, אם הם אוהבים את התקופה הזאת או לא אוהבים את התקופה הזאת, התקופה של החרבות, שבעצם היינו מוצאים מהכספת את החרבות ומתחילים לתקוף אחד את השני. אני רוצה שתרשמו לי אתם כאן למטה בתגובות, האם אהבתם את התקופה של הסטאר וורס או לא אהבתם את התקופה של הסטאר וורס. לדעתי זו תקופה די נחמדה, זה אומר שיש שינויים חדשים במשחק, דברים חדשים במשחק, ולדעתי זה ממש מגניב. אז גם שניכנס בעצם לתקופה הזאת של סטאר וורס וכל הדברים החדשים שמגיעים לפורטנייט, אז אולי נראה עוד סקינים חדשים של סטאר וורס, עוד פעם שילוב בין פורטנייט לסטאר וורס, של סקינים חדשים שעומדים להגיע למשחק בקרוב. אני ממש מקווה שזה יקרה. אז לגבי עוד עדכונים והדלפות שעומדים להיות בהמשך העונה, אני ממליץ לכם להירשם לערוץ עם פעמון עם כל ההתראות, ולתת בלייק שיוטיוב יזהו שאתם אוהבים את התוכן הזה, וכמובן ככל שאני אראה שאנשים שמים את הקודם תהיה, אני אדע ככה שאתם אוהבים את ההדלפות האלה. אז חברים יקרים, פורטנייט נגד מיינקראפט, אנחנו הולכים לנצח. יש לכם קישור לקניית כרטיסים כאן למטה בתגובות, אינסטגרם מוזמנים לעקוב, אוהב אתכם מלא, והאשטג MTI כאן בתגובות, אוהב אתכם, ונתראה בסרטונים הבאים.